כמו מאות אלפי חיילי המילואים, גם אני מצאתי את עצמי בשבעה באוקטובר מבולבל. אבל בדבר אחד לא היה לי ספק. מדינת ישראל צריכה אותי, ואני מתייצב. לא התייצבנו בשבעה באוקטובר לשרת אתכם. לא התייצבנו להגן על שלטונכם. התייצבנו להגן על הבית שלנו ועל העם שלנו. היה ברור לי דבר אחד. ברגע שאני משתחרר, אני מתייצב למחות. נגד האחראים למחדל העצום הזה. אתם מצטלמים ביישובים הרוסים, גורפים לייקים, אבל אתם בורחים עם משפחות של נופלים, של נרצחים, של עקורים. ממה אתם מפחדים שם בממשלה? מהאמת? במקום אחריות, קיבלנו ציוצים ותדרוכים נגד מפקדי צה"ל. 2-3 שפיר. בעזה ובצפון יש מאות אלפי אנשים שעזבו את החיים שלהם לחודשים. נלחמו 24 שעות ביממה, מעל חודשיים, בטנקים, בנגמ"שים, בתאי השמיטה. ובזמן הזה, ממשלת ישראל התעסקה בהטלת רפש, פילוג וזריקת אחריות. בתקופה הקרובה הולך להתעורר בישראל גל עצום של מחאה ציבורית שעוד לא נראתה כמותה. גל של המונים שהתייצב לצד מדינת ישראל, לאורכה ולרוחבה של הארץ, בדרישה אחת ברורה: לכו ותנו לנו להתחיל לשקם.